כולם שואלים, למה היום בדור שלנו אנחנו מוצפים כל כך ברגשות לא נעימים ולא טובים כל כך חזקים? שורש הרגשות הלא טובים זה שלושה. קראנו לזה שלוש אבות נזיקין בעולם הרגש. עצבות וייאוש, כעס והקפדות, פחדים וחרדות. אנחנו רואים שהדור שלנו מוצף בזה. אומרים אומרים הצדיקים שבדור שלנו עיקר הניסיון זה החוויות הרגשיות שאנחנו מרגישים. אנחנו מוצפים בהרגשות מאוד מאוד לא נעימות. כאשר הרבה פעמים זה חוזר, העניין זה שאנשים מרגישים או פחדים וחרדות או עצויות ודיכאונות. זה מאוד מלווה את הדור שלנו, שתי התחושות האלה. והרבה פעמים שואלים איך מתמודדים איתם. יסוד ראשון, דבר ראשון צריך לדעת שזה באמת הניסיון של הדור שלנו, שמעוררים את כל העולם הרגש הפנימי שלנו. דבר שני צריך לדעת, אפשר להשתמש בכל מיני עצות, דרכים, כדי להתמודד עם זה, וזה יכול להועיל. אבל היסוד והשורש זה האמונה. פירוש הדבר, ככל שאדם זוכה להשיב אל הלב, אין עוד מלבדו, וכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה הכל לטובתי הנצחית, על ידי זה האדם זוכה להתחיל להמשיך רפואה לנפשו. כדי לחזק את הנקודה הזאת, טוב לכתוב על פתק כמה פסוקים או כמה משפטים, טוב לכתוב על פתק כמה משפטים של אמונה, כגון, אני מאמין באמונה שלמה שכל מה שקרה לי וקורה לי ויקרה לי זה הכל מהקדוש ברוך הוא. 2. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתי, הכל לטובתי. 3. הקדוש ברוך הוא אוהב אותי אהבה נצחית. 4. הקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל אהבה נצחית. נתנו דוגמה. לקחת את המשפטים האלה ופשוט לשנן אותם כמו תוכי. מה הכוונה? פעם בשעה, זה לוקח בערך 10 שניות לקרוא 4 משפטים. פעם בשעה פשוט להגיד את המשפטים האלה. אדם לא זוכר אותם בעל פה, יגיד את זה מתוך הכתב. אחרי יום, יומיים, שלושה, אדם כבר יזכור את זה בעל פה. כל שעה עגולה, פשוט להגיד את המשפטים האלה. מדוע לעשות את זה בצורה כזאת? מכיוון שהיצר רע של העצבות, של הפחדים, של החרדות, הוא לא יצר רע הגיוני. זה דמיונות. הוא מדמה, כאילו באמת משהו לא טוב קורה, באמת כי יש משהו מפחיד שקורה. זה העבודה של היצר רע. ולא להתבלבל שהמדיה משדרת לנו עצבות, דיכאונות, פחדים וחרדות. זה העבודה שלהם, כי הוא הכלי של היצר רע, לכן הם משדרים לנו. היום לשמוע מהדורת החדשות, הכוונה לשמוע השעה 8, עכשיו מתחילה מהדורת החדשות, זה כבר לא טוב לעשות את זה, כי יש בטון של הקריין כבר חרדות. זה מכניס אדם לחרדות רק לשמוע את הצלילים ואת הטון של הקריין. לכן, מכיוון שהיצר רע עובד בהתמדה, הוא משדר לנו חרדות, משדר לנו עצויות, כנגד זה אנחנו גם כן בהקשנות ובהתמדה משננים לעצמנו דיבורים של אמונה. וכמו שזה נכנס, אנחנו לא שמים לב, אנחנו לא שמים לב עד כמה זה נכנס בתוכנו, כל החרדות והעצויות והדיכאונות, כך שאנחנו משננים את זה. כל שעה עגולה, להגיד 4 משפטים של אמונה, של אהבת השם אלינו, שזה ודאי אמת, כך אנחנו מכניסים לתוך הלב שלנו את עניין האמונה. זה היסוד הראשון בהתמודדות בעולם הרגש הכואב שכל הדור שלנו עובר. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.